שלום לכם, אתם מצטרפים אלינו לעוד תוכנית של האימות. אנחנו נמצאים כאן בגן הפעמון בירושלים. עדיין מאוד מאוד חם, יש לנו באמת שבוע, חבל על הזמן, אז אנחנו כבר ממליצים לכם להמשיך ולשתות הרבה בבית. אנחנו נמצאים כאמור בגן הפעמון עם שלוש סוגיות חדשות. אנחנו הולכים לדבר היום גם על מה שהרבה מאוד קוראים לו שלטון הפקידים, האם הפקידים מפריעים לתפקוד הממשלה. לאחר מכן נעסוק בתגמול מוסדות אקדמיים לאור הוגנות מגדרית, ולבסוף נתעסק גם בחינוך, האם צריך לפתוח או לא לפתוח את הלימודים בערים האדומות. אתם מוזמנים להיכנס כבר עכשיו לאתר ולאפליקציה ולהיערך להצבעה, ובואו נכיר את האורחים הראשונים שלנו לסוגיה הראשונה על הפקידים. שלום לך בתיה. שלום. בואי תציגי טיפה את עצמך לצופים בבית, מאיפה את מגיעה אלינו? קוראים לי עורך הדין בתיה כהנא דרור, אני גרה במושב נסרים. הרבה שנים עסקתי בכל התחום של בתי דין רבניים, עמדתי בראש ארגון מבוי סתום, שניסה לשנות את הבירוקרטיה, שניסה לשנות גם במישור הבירוקרטי, גם את הנושא של מתן השירותים בבתי הדין הרבניים, אבל גם את המדיניות, כך שהדבר הזה לא זר לי. הבנתי. אז מיד ניתן לך לפתוח את דברייך ולהגיד בדיוק מה את חושבת לגבי סוגיית הפקידים. נכיר את האורח השני רק קודם. שלום מיכאלי. היי. בוא תציג את עצמך גם אתה לצופים. בהחלט. קודם כל תודה רבה על ההזמנה. דבר שני, עוד הערה מקדימה. אל רק תשתו מים, תוציאו גם מים החוצה לבעלי חיים, זה מאוד מאוד חשוב. נכון. אלי ורד חזן, מנהל אגף קשרי חוץ של תנועת הליכוד, בעבר יועץ לשר החינוך מ-2009 עד 2010, בעבר בעל טור בישראל היום, בעל תואר שני מהאוניברסיטה העברית בחוג להיסטוריה, ומרצה לפוליטיקה. נהדר, אנחנו שמחים שבאת והתארחת אצלנו. אז כמו שאנחנו עושים תמיד, לכל אחד מכם יהיו מיד 90 שניות ראשונות להביע את עמדתו הראשונה לצופים לגבי הסוגיה שהזכרנו קודם, שלטון הפקידים, האם פקידים במדינת ישראל מפריעים לתפקוד הממשלה, לדרג הנבחר, כן או לא. אנחנו רוצים גם לדעת מה דעתכם בבית, אז אנחנו נשמח שתיכנסו לאתר, תצביעו, תשפיעו וגם תכתבו בתגובות מה אתם חושבים. אבל בואו נתחיל איתך, בתיה, 90 שניות ראשונות לפנות לצופים ולהביע את עמדתך, בבקשה. אוקיי. עצם המושג שלטון הפקידים הוא מושג בעייתי, כי הפקידים הם לא שולטים. המשילות שייכת לדרג הפוליטי, הנבחר. הפקידים הם בעצם מערך הבירוקרטיה של כל מדינה מודרנית, החל ממקס ובר, מי שמכיר אותו, שהוא היסוד לכל מדע המדינה, כמעט בכל הנושאים. אנחנו מדברים על דרג, היכולת של מדינה מודרנית לשלוט באופן המיטבי, היא תלויה בדרג מקצועי, שיש מערך של פקידות כמה שיותר מקצועית, לצידה יש מערך רגולציה שהיא שם מאוד מאוד רחב לכל נושא של חוקים, מנהגים, תקנות, כל מה שראוי ונכון להסדרת היחסים החברתיים, היחסים הכלכליים, היחסים הביטחוניים, בכל תחום. את זה בעצם המערך של הפקידים המקצועיים אמורים גם לייצר, אבל גם לראות שהדברים הללו מיושמים. הפקידים האלה שאנחנו קוראים להם כאילו באיזשהו סוג של זלזול, הם בעצם אמונים על גם על, כמו שאמרנו, על הרגולציה, אבל גם על הניסיון. הם בעצם מהווים את המסורת של, הם סוחבים על גבם את השנים של ניסיון, הם יכולים לנתח את הנתונים, הם יכולים לייצר השלכות, הם יכולים להסביר מהם השלכות של כל מיני תופעות או של מדינות. באתי אתם זמנך לצערי הרב, אבל תדאגי, אנחנו מיד נשוב אלייך, בסדר? אלי, אני רוצה לעבור אליך, לתת לך את זכות הדיבור, גם אתה, 90 שניות בדיוק, אל הצופים, בבקשה. תודה רבה, שי. אז קודם כל, האם יש לנו את שלטון הפקידים במדינת ישראל? התשובה היא כן, זה לא שלטון מלא. האם אנחנו חיים במדינת פקידוסטן? התשובה היא כן. אין ספק, בתיה צודקת. הפקידים אמורים לייעץ לשרי הממשלה, הבירוקרטיה אמורה לייעץ. ומה שקורה לנו, הסיפור הוא כזה, מ-1949 ועד 1977, הפקידים שהתמנו במשרדי הממשלה באמת ייעצו. אפילו היועץ המשפטי לממשלה, גדעון האוזנר, בדיון ב-1962, אמר, אני מייעץ, אני לא קובע. זו הייתה משמעות הדברים שלו. מ-1977, כמו שלטון המשפטנים, אנחנו חווים מעבר של הסמכות, של יכולת הביצוע, מהפוליטיקאים, אל הפקידים, ואני אתן מונח שהרבה מכירים אותו מהעולם הפוליטי. אנחנו מבקשים מהפוליטיקאים שלנו אחריות, מבלי לתת להם סמכות, או אם אני אתרגם את זה, פוליטיקאים במדינת ישראל הולכים לבחירות, מציעים מצע אידיאולוגי, נבחרים לאורו, ואז כשהם באים ליישם אותו, הם לא מסוגלים לעשות את זה, כי יש להם חסם. אני אדגיש את הדבר הבא.
לפחות מהניסיון שלי. נתקלתי בפקידי ממשלה שהם civil servants במובן הטוב ביותר של המילה להריץ אותם. לצערי, המערכת, או לפחות רבים במערכת, לא כאלו. אגב, אני לא היחידי שאומר את זה, אומרים את זה גם שרים בממשלה שהגיעו מצד שמאל של המפה, כמו חיים רמון. ולטענתי, אם נמשיך בצורה הזאת, ישראל תחדל מלהיות דמוקרטיה. בואו לא נגיע לשם. תודה רבה לך, אלי. אתם בבית, מה אתם חושבים? האם הפקידים מפריעים לתפקוד הממשלה או עושים את מלאכתם נאמנה כמו שאמור להיות? אנחנו רוצים לדעת מה דעתכם. המשיכו להצביע וגם תכתבו בתגובות מה אתם חושבים לגבי הנושא הזה. אז אני רוצה, תודה מה, אלי, אולי להמשיך איתך, לשאול אותך שאלה. אחרי זה אני אתן לך, בתיה, להגיב גם ללא ההפרעה שלי. אז אלי, אולי בכל זאת תוכל לתת לנו מעט דוגמאות. אנחנו ראינו לפני מספר ימים את התפטרותו של שאול מרידור במשרד האוצר, ראש אגף התקציבים, ואולי באמת תוכל לעזור לנו גם עם עוד כל מיני דוגמאות של פקידים שלדעתך בעצם חרגו מסמכותם ונכנסו, הכניסו או דחפו את הפעם לתחום של נבחרי הציבור. בוודאי, אני מציע לך רק להקליד בגוגל את הערך דינה זילבר ותבין איך זה נעשה בצורה הבוטה ביותר. היא גם כתבה ספרים על זה וגם התבטאה בצורה הזאת. אבל לא רק זה, אני אתן לך דוגמה קטנה. וטוב ששאול מרידור התפטר. דרך אגב, אתה לא מסכים למדיניות הממשלה, לך הביתה, לא נבחרת על ידי הציבור. השר ישראל כץ נבחר על ידי הציבור. זאת אומרת, זה בעצם לחיוב, זה מה שאמור להיות. כן, אבל מה אנשים שוכחים, וזה מה שאני בא לדבר על, שוב, לא כל הפקידים, אבל רבים מאלה שאני נתקלתי בהם. פקידים שמדליפים נגד השרים שלהם, פקידים שלא מסכימים, שבהם מרקע אידיאולוגי שונה. כך למשל את בתיה. בוא נניח שבתיה, בעזרת השם, הייתה שרה. והיא רוצה לקדם זכויות של, של מסורבות גט, שאני מאוד איתך בסיפור הזה, והיא מגיעה להיות שרת הדתות, ובמשרד okay. הדתות יש אנשים משס, שהם לא אוהבים את מה שבתיה עושה. ואז מה שהם מתחילים לעשות, הם מתחילים לעשות סבוטאז'. מה שתיארתי כרגע זה מדיניות שקיימת כבר שנים, ושוב אני אומר, אתה לא רוצה להיות חלק מהמדיניות של השר הנבחר? לך הביתה, תתפטר. ממילא גם אנחנו רואים, שוב, לא כל הפקידים, אבל יש פקידים ששנייה אחרי שהם מתפטרים, או תקופה קצרה אחרי שהם מתפטרים, הם הולכים לעבוד אצל האנשים שהם היו אמורים לבקר אותם. הבנתי אותך, אלי. אז באתי, אני רוצה שתגיבי על הדברים שאמר כאן אלי. רק שנייה לפני כן אני אעזוב אתכם כאן לבד, כמו שבדרך כלל אנחנו עושים, הולכם עכשיו מספר דקות לדבר ביניכם, ואתם בבית, כמובן, עם התפקיד החשוב ביותר, אל תשאירו פה את האורחים במתח, אנחנו רוצים לדעת מה דעתכם לגבי הסוגיה הזו, הצביעו והשפיעו. אז גבירותיי, רבותיי, בבקשה, במה שלכם. קודם כל, אלי נגע בחלום הכי כמוס שלי, אולי להיות שרת הדתות בעזרת השם. אבל לגופו של עניין, אנחנו צריכים להפריד, אנחנו צריכים באמת להפריד בין תפקידם של הפקידים, תפקידו של הבירוקרטיה, לבין חריגות במערכת, לבין באמת הדרג של המשילות. עכשיו תראו, אם יש חריגה, אם פקיד מנסה לחבל בעבודה של יישום מדיניות, או של יישום רפורמות או שינויים שבה פוליטיקאי ומנסה להביא אותו, זה דבר אחד, אבל אנחנו לא מדברים על זה. הבעיה במדינת ישראל, שהרבה פעמים אנחנו רואים פוליטיקאים שאפילו לא מקשיבים לדרג המקצועי, שהם לא מקבלים החלטות על סמך נתונים, ואם מי שיקרא, זה לא שאני תומכת בהתפטרותו של שאול מרידור, או חושבת שהוא צודק, אני לא רוצה לנקוט צד בדיון הזה, אבל מי שישים לב למכתבו, הוא מדבר על זה שהוא אפילו לא בחן תוכניות שנעשו במשרד, תוכניות עבודה, שכל התוכניות האלה הן מבוססות ידע. הרי בסופו של דבר, אנחנו לא רוצים שהפוליטיקאים יהיו אנשי המקצוע, הרי הם לא אנשי המקצוע, הם אנשי האידיאולוגיה, אנשי הערכים, הם באים באמת לעשות את השינוי הרחב, הגדול, בהתאם למדיניות שלהם, וזה מה שאנחנו רוצים שהם יעשו. אבל כאשר ההחלטות שלהם הן לא מבוססות על הדרג המקצועי, הם אפילו לא מסוגלים להקשיב מה ההשלכות של השינוי שאני רוצה להביא, הרי דבר כזה בדיוק מערער את היציבות השלטונית. והדוגמה, אני חושבת הכי חריפה לזה, זה העובדה שאין תקציב, אין תקציב מדיני. אנחנו נמצאים פה כמעט עוד 3 חודשים, והשנה 2020 מסתיימת. אנחנו פועלים ללא תקציב. מה המשמעות של זה? שהחריגות התקציביות, כל שר, כל יכול לעשות מה שהוא רוצה. אנחנו מדברים על זה שאפילו לא מתכוננים לתקציב 2021. להעביר תקציב זה בדיוק מדיניות, אבל אם שר האוצר לא אומר לפקידים שלו, רבותיי, תכינו לי תקציב, תתחילו לעבוד על זה עכשיו, ואנחנו יודעים שזה עבודה של 3-4 חודשים, אז מה אנחנו מצפים שיקרה בינואר 2021? זאת אומרת, אם מתנוסס דגל שחור מעל עבודת הפוליטיקאי, זה כבר המקום של
הפקיד המקצועי לבוא ולהזהיר, וגם, אני חושבת שזה מחובתו, גם האתית וגם המקצועית, ואני יכולה, והדוגמה אני חושבת שהכי טובה לעניין הזה. תחשבו על מתה, על מטה המטכ"ל, על ה, על הרמטכ"ל, תחשבו על, על ה, על ה, על ה, נו, על האלופים בצה"ל. אם הם היו מקבלים החלטות בהתאם להשקפה הפוליטית שלהם, אם בגלל שאלוף פיקוד דרום גר בתל אביב, אז הוא היה מחליט להתנגד. באתי ברשותך, הואיל ולא, השתדלתי לא להפריע, אבל את תיארת את המצב שאני תיארתי כחריגות. לא, זה ממש לא חריגות. את מעורבת בעולם הפוליטי, פוליטיקאים מימין ומשמאל. מימין ומשמאל חוזרים ואומרים ומבקרים את אותם פקידים. איך אמר רבין? את זוכרת את המשפט? אחד המפורסמים של רבין. בלי בגץ ובלי בצלם. זה מתכתב, מתכתב עם עבודת הבירוקרטיה. אני אגיד לך גם יותר מזה. בשנים האחרונות אנשים כמוך נשמעים נפלא. זה נהדר, זה רומנטי. יש פקידים שעובדים לצד הפוליטיקאים, עושים דמוניזציה לפוליטיקאים. והמציאות היא לא כזאת. רבים רבים מהפוליטיקאים שלנו, שוב, לא כולם תיאורים, זקים, 100%, אבל רבים רבים מהפוליטיקאים שלנו מביאים את האידיאולוגיה על מנת ליישם אותה. אני רוצה להזכיר עוד פעם, אם פוליטיקאי לא טוב, לציבור יש אפשרות להחליף אותו, זה נעשה במדינת ישראל, היו פה כמה מהפכים. אם פקיד לא עושה את העבודה שלו לא טוב, אי אפשר להחליף אותו. אין לו אחריות, וזה בדיוק כל העניין של פוליטיקאים מול פקידים. פוליטיקאים, אנחנו מבקשים מהם אחריות, בשנים האחרונות אנחנו לא נותנים להם סמכות. השאלה איפה זה יגמור אותנו, וזה יגמור אותנו, זה בלתי נמנע הדבר הזה, ודבר נוסף, לפני שאנחנו ממשיכים, תסתכלי מה קורה לאיחוד האירופי. למה בין השאר בריטניה יצאה מהאיחוד האירופי? למה היה ברקסיט? לתומי אני חשבתי הרבה פעמים בגלל ההגירה. מה מסתבר בסקרי דעת קהל? זה לא עניין ההגירה. זה עניין שאנשים הצביעו לפוליטיקאים מסוימים שיצגו אותם בפרלמנט האירופי, ומי שניהל להם את החיים זה אותם בירוקרטים אירופיים. אגב, המונח בירוקרט אירופי זה אחד המונחים הכי סנויים בבריסל. אין תמה. דמוקרטיה, זה הכל. כן. קודם כל, אנחנו לא במצב של אירופה. אני מזכירה לכם שלאירופה יש מסורת דמוקרטית ארוכת טווח. אנחנו פה מדינה צעירה שעדיין הבירוקרטיה שלה לא ממוסדת מספיק. ומה זה המושג הזה? לא נותנים. לא, מי לא נותן בדיוק? יש פה איזשהו סוג של בכיינות בעיניי. וההפך, רגע, תרשה לי. תרשה לי, רגע, התנערות מאחריות. לא, יש פה סוג של התנערות מאחריות. ברגע שאתה בא עם מדיניות ברורה, שהיא מבוססת ידע, ושהיא באה ואומרת, מי לא נתן לשי פירון ביותו שר החינוך לבצע רפורמות, והרפורמות של, לצער, שהתבררו כהרות אסון, לא משנה ש... בגלל זה יאיר לפיד גם דיבר אוקיי, נגד הפקידות, רפורמות כלומר, קשות גם מאוד, יאיר לפיד. אבל הוא דרס את הפקידות, מה זאת אומרת? זה מה שאנחנו רוצים, שתהיה סיטואציה שמגיע, אצלנו ממשלה הרי לא ממלא את ימיה, לא גומרת את ימיה, האם אנחנו רוצים שכל שנתיים יבוא שר ויראה, ירמוס את המשרד שלו, ירמוס את כל הפקידות. התשובה היא לא, אני אגיד לך משהו אחר. זה מה שאנחנו מייחלים. התשובה היא לא, אני אגיד לך משהו אחר. אנחנו רואים את התוצאות של זה, אנחנו רואים את הכאוס. אני אגיד לך משהו אחר. הוא לא צריך לרמוס, הוא צריך להחליף את הפקידות. זה מה שהוא צריך לעשות. הוא לא איש מקצוע. אז רגע. אז הוא יביא. גבירותיי רבותיי, שנייה, בתיה, את יודעת מה, אני רוצה שנייה להמשיך בשאלה קטנה אלייך. מקודם שאלתי את אלי, עכשיו אני אפנה אלייך שאלה, ואז אתן לכם באמת לסכם את דבריכם, כי אנחנו קצרים בזמן. אני רוצה לשאול אותך באמת בזריזות, אולי על הפן של העד התקשורתי בישראל. את יודעת, אני ראיתי גם בערוצי תקשורת אחרים כמובן את התגובות להתפטרותו של שאול מרידור, וגם לגבי האמירות או התבטאויות או התפטרויות של פקידים אחרים. ואני שואל את עצמי, למה זה צריך להיות ככה? הרי בארצות הברית למשל, כשמגיע למשל ממשל חדש, אז מחליפים את כל הפקידים. 14,000. הדרג מסוים, לא את כל הפקידים. 14,000. שנייה, בכל אופן... בחוץ מדי ארצות הברית במצב אחר משלנו. שנייה, אני בכל זאת רוצה אולי לחדד את השאלה ולהגיד, למה בכל פעם שיש פה איזה פקיד שמתבטא בדרך מסוימת של חוסר סביעות רצון, או ברמה שהוא מתפטר, למה זה צריך, זאת אומרת, להרעיד את עמות הסיפים כל כך אצל בתקשורת או אצל הציבור? בסופו של דבר נבחרת. שי, אני ברשותך אוסיף שאלה. רגע. למה כשמיכאל שראל התפטר, באותו חלוק על התוכנית של שר האוצר לפיד על מע"מ 0%, לא היה הד כמו הד ההתפטרות? אז באמת בקצרה, אז באמת רק ניתן לה לענות בקצרה, אנחנו קצרים בזמן. כן, בסדר, פה אתם מכניסים אותי לנושא של האם התקשורת באמת מעצימה,
ומחזקת דרג פקידותי כאשר הוא מתעמת עם שלטון שמאל, עם שלטון ימין, והיא לא מעצימה ולא מאדירה כאשר דרג פקידותי מתעמת עם שלטון שמאל. וזה באמת נושא אחר. אני חושבת שהיום, הנה, אנחנו מתראיינים עכשיו בערוץ 20, שתופס תאוצה. אני חושבת שהדברים משתנים, יש הרבה יותר כוחות של מדיניות ימין. אז נבחת איך זה הולך ומתאזן, זה מה שאת אומרת. בתוך התקשורת, אבל בוודאי, כל התחום הזה ראוי שיהיה בו איזונים. הרי זה תחום שאם אנחנו נבוא ונגיד, נפתח ככה ונגיד, הפקידים לא יכולים להחליט וכולי, הפקידים לא אמורים להחליט, רבותיי. המדיניות חד משמעית היא מדיניות. באתי, אנחנו ממש ממש קצרים בזמן, אני מתנצל שאני קוטע אותך. בכל זאת, אני רוצה לתת לך ולהמשיך עם 30 שניות אחרונות לסכם את עצמך מול הצופים בבית. רק שנייה לפני, אתם בבית יש לכם דקה אחרונה בהחלט להצביע, להשפיע ולהגיד מי שכנע אתכם יותר. בתיה, בבקשה. אני אסכם שגם התחום הזה, כמו בהרבה תחומים, יש פה שאלה של איזונים ובלמים. עד כמה באמת אפשר לא לפגוע במשילות מצד אחד של הממשלה, של הממשלה הנבחרת, אבל מצד שני לא להפסיד את מה שיש לפקידות לתת לנו, שזה המשמעות של זה, היא כמובן הידע, הניסיון, התוכניות, ההשלכות, היכולת שלהם לנתח דברים ונתונים, ופשוט לא לשפוך את התינוק עם האמבטיה. תודה רבה, בתיה, תם זמנך, תם זמנך, תודה רבה. אלי, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות לסכם את עצמך, בבקשה. אוקיי, בתיה, אני אתכתב איתך, איזונים ובלמים, בין 49 ל-77 היו פה איזונים ובלמים, ומה שקורה מאז, מ-77 ועד היום, אין לא איזונים ולא בלמים, בגלל זה בין השאר המדינה נראית כמו שהיא נראית. אני בכלל טוען שיש כאן משהו אחר, הפקידים, התקשורת ובית המשפט חברו ביחד, וזה מה שנקרא הדיפ סטייט. אני רוצה רק להזכיר דבר אחד. הרבה בציבור לא מרוצים מהמדיניות של הממשלה, בין השאר כי הממשלה לא מספקת את מה שהיא הבטיחה. וזה הסיפור על רגל אחת. תודה רבה לך אלי, ותודה לך שוב בתיה שהייתם איתנו. זהו חברים, אנחנו סיימנו את הסוגיה הראשונה ליום, ואנחנו נשמח להמשיך ולשמוע מה דעתכם בנוגע לסוגיה הזאת. תמשיכו להגיב לנו ולכתוב מה דעתכם על תפקודם של הפקידים בממשלה. אנחנו עושים להפסקה קצרצרה, ומיד אחרי הסוגיה השנייה שלנו להיום, הוגנות מגדרית באקדמיה. מעניין? יישארו עמנו. חזרתם אלינו, תוכנית האימות כאן בגן הפעמון בירושלים. אנחנו עדיין מזכירים לכם לשתות הרבה, למה חם פה חבל על הזמן. אנחנו עם הסוגיה השנייה שלנו להיום, כפי שהזכרנו לפני ההפסקה. הוגנות מגדרית באקדמיה, אולי לא כולכם שמעתם על המושג הזה, לא מזמן התפרסם שמוסדות אקדמיים בארץ יתוגמלו בהתאם להוגנות המגדרית שבהם, זאת אומרת, כמות הנשים לעומת כמות הגברים באותו מוסד. נמצאים איתנו שני אורחים שרוצים לדבר איתכם על הסוגיה הזו, האם מדובר על דבר מבורך או מדובר על נזק לאקדמיה ולמצוינות. בואו נכיר את האורחים שלנו להיום. שלום לך, אמיר. שלום לשלום. בוא תציג את עצמך לצופים בבית, למי שלא מכיר. אני אמיר וייטמן, יושב ראש קבוצה בתוך הליכוד, בשם הליברלים בליכוד, וממייסדי התנועה הליברלית החדשה. נהדר, שמחים שבאת, מיד ניתן לך את זכות הדיבור. שלום לך, גל. שלום, שלום. בוא תציג את עצמך. שמי גל קריחלי, אני עורך דין במקצועי, ושדר ברדיו החברתי הראשון. נהדר, נהדר. אז אתה יודע מה, אני רוצה לתת לך להתחיל להיות ראשון ולפתוח את דבריך. יש לך 90 שניות ראשונות לפנות לצופים בבית ולהסביר את עמדתך. בבקשה. אוקיי, אז מבחינת הוגנות מגדרית, מה זה בכלל? הוגנות מגדרית בעצם יוצרת מצב שבו האקדמיה כיום היא נוטה מבחינת המספרים שלה לכיוון רוב גברי. מה הכוונה? אם אנחנו מדברים על אוניברסיטאות, אז בקרב האוניברסיטאות הסטודנטים בעצם שולטים באוניברסיטאות במובן הזה שסטודנטיות מהוות את הרוב באוניברסיטה, ויחד עם זה מבחינת המרצים, המרצים מהווים את המיעוט באוניברסיטה. אם אנחנו מדברים על סגל מרצים, אז סגל המרצים עומד היום משהו כמו 48% מבחינת מרצות, ומבחינת פרופסורה, אז אנחנו מדברים על פרופסורים, מספר הפרופסורים עומד על שיעור של כ-15%. זה דבר שפסול ואסור, והיום בעולם המודרני של היום זה דבר שחייבים למגר ולהטיב עם המגדר הנשי ולשפר את העמדות בעניין הזה. תודה רבה לך, גל. מיד ניתן לך עוד פעם את רשות הדיבור. בינתיים ניתן גם לך, אמיר, לפתוח את דבריך. 90 שניות ראשונות, בבקשה. כן, לצערי הרב אנחנו עדים פה לשיח פרוגרסיבי, שמאלני, קשה,
שגורם לנזק חמור בכלל לחברה האנושית ולאקדמיה בישראל ובכלל. ולמה? משום שבסופו של דבר כל תפקיד באקדמיה או בעסק או בכל מקום צריך להיות מושג על בסיס הכישורים של הבן אדם שמתמודד עבור אותו תפקיד. זה לא משנה לצורך העניין אם זה אישה, אם זה גבר, בן אדם שיש לו את הכישורים המתאימים צריך בהחלט לקבל את התפקיד ללא כל קשר לאיזה שהוא אישה או שהוא גבר, אבל להפלות לטובה או לרעה של קבוצה מסוימת רק על בסיס מגדר או על בסיס כל דבר אחר, זה יכול להיות גזע, צבע אור וזה, במקרים הזה זה כמובן גזענות, זה לא משנה לצורך לטובת מי זה, פה מדובר בגזענות מגדרית, ברור שזה דבר שהוא מגונה וחמור, בסופו של דבר צריך לתת לאנשים להצליח לא פחות מהגברים, אבל גם לא אין שום סיבה לתת תיעדוף רק על סמך זה שהם נשים, זה פגיעה באיכות האקדמית, ובסופו של דבר פגיעה גם בסטודנטים ובאיכות של המרקר האקדמי. תודה רבה לך, אמיר. מה אתם אומרים בבית? מה דעתכם לגבי המושג הזה שנקרא הוגנות מגדרית? האם לדעתכם מדובר על דבר מבורך, או כמו שאומר כאן אמיר, סוג של גזענות במסווה? כנסו כבר עכשיו לאתר ולאפליקציה, הצביעו, השפיעו וגם תכתבו לנו בתגובות. גל, אני רוצה לחזור אליך. אתה שומע מה אומר פה אמיר? הוא אומר, תשמע, כל הסיפור הזה של כביכול אפליה מתקנת וזכויות נשים, זה בעצם כיסוי מאוד יפה לאפליה וגזענות אפילו, שבעצם תזיק אפילו למצוינות האקדמית. מה אתה עונה על זה? אז אני קודם כל מתפלא על אמיר שהוא בעד ליברליזם, ולפחות ככה הוא מצהיר, ואתה ליברל, ואתה דווקא מציג עמדה מאוד מאוד שמרנית בעיניי. השמרנות היא בכך שאתה בעצם מתעלם מעובדה מאוד מאוד חשובה, שבסופו של דבר כשאתה מדבר על שוויון, השוויון צריך לבוא לידי ביטוי בכל האספקטים. ואם אנחנו מדברים על שוויון בין נשים לגברים, אז ידוע שלגברים יש איזשהו יתרון יחסי על פני הנשים בכל מה שקשור להתנהלות נקרא לזה העסקית שלהם. הגברים הם פחות נמצאים בבית. הגברים מבחינת הסביבה התומכת שלהם, הסביבה התומכת בעצם מדברת על זה שהגברים צריכים ללכת לעבוד. הנשים במקרה הזה בדרך כלל מה שמיוחס להן זה שהן צריכות להיות עם הילדים, שהן צריכות לטפל בילדים, שהחופשת הלידה שלהם בדרך כלל, כשגבר מבקש חופשת לידה, אז בדרך כלל מסתכלים עליו בעין הפוכה ואומרים לו, סליחה, חופשת לידה? למה? אתה ילדת? במקרה הזה של נשים יש הרבה הרבה אפליה שקיימת בשוק העסקי, ובעצם בגלל האפליה הזאת היא מונעת מהם את הקידום, נקרא לזה, המקצועי שלהם, וזה לא קשור לעובדה שאני מסכים איתך שאסור להפלות על רקע מה שנקרא מקצועי, או לצורך העניין, אם יש גבר ואישה באותם כישורים, אני מסכים איתך שצריך לקחת את הטוב ביותר, אבל בדרך כלל, כשקורה מצב כזה, לוקחים את הגבר. תודה לך, גל. אני רוצה לתת לך, אמיר, להגיב על הדברים הללו, ואם אתה יכול כבר, אולי אפילו על הדרך, להגיד מה ההבדל בין ליברליזם לשמרנות מבחינתך. אני אתחיל עם מבחינתך. זה. אני אתחיל עם זה. רק שנייה לפני כן, אני אעזוב אתכם לבד, כמו שאנחנו תמיד עושים. אני רק מזכיר לכם בבית, אל תשאירו את האורחים פה במתח. הם רוצים לדעת מה אתם חושבים. כנסו כבר לאתר ולאפליקציה, הצביעו והשפיעו. אנחנו רוצים לדעת מה אתם חושבים בנושא. רבותיי, הבמה שלכם. אני חושב מה שאמרת הוא באמת הוא נקודה קריטית, כי אתה מתבלבל למעשה בין שמרנות לליברליזם ובכלל מה שנקרא פרוגרסיביות, שמאלנות. ליברליזם זה בא זה מילה בלטינית, ליברטס, כן, שהפכה בצרפתית לליברטי, באנגלית לליברטי, זה מילה שאומרת חירות. יסוד של הליברליזם זה להסתכל על האינדיבידואל, על הבן אדם, על הפרט, על חירויות הפרט, על אדם בתור אדם, ללא קשר, דרך אגב, אם הוא אישה או גבר, ללא קשר לדת, ללא קשר לגזע. כל ההכללות האלו על בסיס מגדר, על בסיס גזע, על בסיס לאום, על בסיס כל הקונסטרוקציות קולקטיביסטיות ששוללות את הפרט ולמעשה מסתכלות, במקום להסתכל על הפרט, אלא מסתכלות על רק מה הרקע אתה יודע, הקולקטיבי שלו, שהוא שייך למגדר כזה וללאום כזה ולדת כזה, זה דברים שכמובן אנחנו דוחים אותם על הסף. אנחנו מסתכלים על בני אדם נקודה, ללא כל הבדל בדת, בגזע, במין או בכל דבר אחר.
זהו, זה הליברליזם. ועכשיו אני רק רוצה להגיד, פשוט כדי לענות על ההבדל בין שמרנות לליברליזם, ואני רק רוצה להגיד לגבי האפליה. אין דבר כזה אפליה מתקנת. יש אפליה, נקודה. אנחנו נגד אפליה. כל דבר צריך להיבחן ברמה אישית לפי הכישורים. אשתי למדה תואר שני במדעי המחשב, באוניברסיטה הכי טובה בעולם, והיא מתכננת מחשבים 20 שנה בהצלחה מרובה, ועם שכר מאוד גבוה בהתאם, כן? אבל מה? כשהיא למדה עוד בשנות ה-90 באימפריאל קולג' באנגליה, אז היא הייתה אחת משש נשים בתוך 100 אנשים. אבל זה לא תופעה של אפליה, זה תופעה של נורמות חברתיות. אם אתה רוצה לשנות, על זה צריך לעבוד. לעודד נשים לצורך העניין, ללכת ללמוד דברים כאלה. אבל לא למנוע ולכפות על המערכת. אז תרשה לי רגע להעיר לך על הדברים האלה. הוגנות מגדרית מדברת על כך שאנחנו צריכים לחנך ולהסביר ולתת תשתית מתאימה לנשים ולגברים ששניהם יוכלו, שניהם, יוכלו להגיע לאותם הישגים באותה צורה. כשאני מדבר על מצב שבו הסטודנטיות באוניברסיטאות מהוות רוב לעומת הסטודנטים, ובסופו של דבר הסגל האקדמי מורכב מרוב של גברים, וכשהפרופסורה והפרופסורים עומדים על 15%, אז זה כבר אומר שיש פה איזושהי בעיה. ההוגנות המגדרית בעצם יוצרת מצב שבעצם נותנים לנשים את התשתית המתאימה, שיוכלו בעצם גם להגיע לרמות האלה, ושיוכלו להעלות את אחוז הנשים באקדמיה, מה לא? לא, זה לא נכון. זו בדיוק המטרה של ההוגנות המגדרית. המטרות יכולות להיות מה שאתה רוצה. אתה יכול להגיד לא, אבל זה עובדות. המטרות יכולות להיות מה שאתה רוצה. זו המטרה של ההוגנות המגדרית. אני לא מתווכח עם המטרות שלך. אני לא מתווכח עם המטרות שלך. המטרות הן לגיטימיות והכל בסדר. הבעיה היא לא המטרה שלך. הבעיה היא הדרך שאתה רוצה להגיע למטרה. יש הבדל תהומי. מקצה לקצה, כן? 180 מעלות. אמיר, נראה לי שלא הבנת את המושג. אתה רוצה לכפות, בסופו של דבר. אני לא רוצה לכפות שום דבר. אתה פשוט לא מכיר את המושג. אני מצטער, אתה מדבר על משהו אחר. אתה מדבר על משהו אחר, אני מדבר איתך על הוגנות מגדרית. זה אומר אפליה מתקנת. על לתת תשתיות. לא. מה זה אומר תשתיות? לתת תשתיות. מה זה אומר? לאותם נשים. זה מילים ריקות. שרוצות להתקדם, אותה אישה שעכשיו צריכה לצורך העניין לצאת לעבודה, שתהיה לה את האפשרות, שתהיה לה את התשתית מבחינת האוניברסיטה. אבל יש תשתית. אין את התשתית. אף אחד לא מונע משם מצליחה להתקדם. אף אחד. אני מזמין אותך לקרוא את המחקר ואת המאמר שהוציאה אוניברסיטת תל אביב בנושא הזה של תוכנית החומה שלה, שבה היא מתכננת איך היא מעלה את כמות הנשים ואת שיעור הנשים שיתקבלו לאוניברסיטה, לסגד האקדמי. אוניברסיטת תל אביב. מוכחים. גם בעולם, מה שאמרת על אשתך, אגב, זה נכון. כי בשנות ה-90, 6 מתוך 100, כמו שאתה אומר, מישהו עשה משהו בשביל לקדם את העניין הזה. כן, בעצם זה לא עניין של אומר, חוק, זה, אתה, מה שאתה אתה אומר מבלבל. זה בוא נשמור על הסטטוס קוו. לא, לא, אתה לא. בוא נשמור על מה שקיים, לא, ויהיה בסדר, לא, הכל לא, יתנהל לא, כשורה, לא, והכל לא, יתקדם לא, בקצב שלו. לא, לא, לא. מה שאני אומר זה מאוד פשוט. אני אומר שבסופו של דבר, קודם כל, יש מציאות. המציאות היא שאנשים יולדות. מה לעשות? הגברים לא יולדים, נשים יולדות. ויש הרבה נשים. זו אמירה, אגב, מאוד מאוד, שוביניסטית. זה לא שוביניסטית, זה פשוט מגוחך לדבר בצורה כזאת. המציאות היא שנשים יולדות. מה לעשות? המציאות היא שנשים יולדות. נכון. כן, זה המציאות הפיזיולוגית האנושית. מה אתה עושה עם זה? אז קודם כל, מה שזה אומר, זה שלנשים ולגברים יש קודם כל מציאות פיזיולוגית שונה. אי אפשר להתעלם מזה. זה שאתה רוצה להתעלם מציאות, לא גורם, יש שישה ילדים, נכון? סיפרת לי. כן, זה גם לא יגרום למשתך. אתה רוצה להגיד לי שאשתך לא נפגעה מהעובדה שהיא ילדה בכל פעם? בוודאי. והייתה צריכה לחזור לאקדמיה? בוודאי. אתה לא חושב שאם... בוודאי שכן. אתה לא חושב שאם היא הייתה רוצה... אבל זו בחירה שלה, וזו בחירה שלנו בתור זוג. זה בדיוק מה שאני רוצה להגיד. זו בחירה שלה, בטוח? בוודאי. הזכות להורות זה בחירה? כן. לא בהכרח. זו בחירה, כן, זו בחירה. זה לא בחירה שלה, זו בחירה גם שלך. זה בחירה של זוג, כן. אנחנו זוג, נכון? אז אתה זוג, אז אמרת שזו בחירה שלה. זה גם בחירה שלה, כן. אז איפה הבחירה שלה?
אם אתה גם בוחר בשבילה. אני לא בוחר בשבילה, אנחנו בוחרים ביחד. זה אומר להיות זוג, אתה יודע, להיות נשוי. שאתה אורגניזם אחד. זה אומר שאם היא רוצה, אם היא רוצה להביא ילדים, היא צריכה לוותר על הקריירה שלה. היא לא צריכה לוותר, היא לא ויתרה, עד היום היא עובדת. זה מה שאמרת הרגע. לא, לא, לא. זו בחירה שלה, היא מוותרת על הקריירה לטובת הילדים. לא אמרתי לוותר, אבל כן יש מחיר. העובדה שאתה רוצה להתעלם מהמציאות, ושזה דרך אגב, אתה מתעלם מהמציאות. אתה מתעלם, משפר אותה. אתה לא משפר, אתה מתעלם מהמציאות בצורה בוטה. וכל מה שאתה עושה זה אתה רוצה... אתה יודע מה, בוא נסכם רגע משהו אחד. בא גבר עם כישורים מסוימים. כן. ובא אישה עם אותם כישורים. Mm-hmm. את מי יקחו? תלוי. תלוי במה? תלוי בכל כישורים. מקרה לגופו. אותם כישורים. תלוי בכל מקרה לגופו. אותם כישורים. כל מקרה לגופו. כל מקרה לגופו. כל מקרה הבנתי. לגופו. כן, בסדר. כל מקרה כישורים, לגופו. אני מזכיר לך. כן. אתה חוזר בך? אבל לא, לא, אבל אין דבר כזה. כל מקרה הוא לגופו בסופו של דבר. כשאתה מעסיק, אוקיי, למשל, אשתי נמצאת באותו מקום עבודה 20 שנה. למה? כי היא עושה עבודה מעולה, כי היא נאמנת, כי היא חרוצה. כי היא צריכה לטפל בילדים. מה? כי היא צריכה לטפל בילדים, אז היא לא יכולה להחליף עבודה עכשיו. לא, היא לא צריכה גם להחליף עבודה. כן, נכון. אבל בוא סתם ככה, שתדע שגוגל... ככה אני רואה את הדברים. לא, גוגל מחפש, רודף אחריה וגם... רבותיי, רבותיי, לצערי... העניין הוא לא זה... לצערי הרב, כמעט תם זמננו, אני רוצה באמת, אנחנו ממש קצרים בזמן, היה לכם דיון באמת מרתק, אני אתן לכל אחד מכם עכשיו 30 שניות אחרונות לסכם את דבריו, אפילו זמן לשאלה אחרונה לצערי אין לנו. רק אני באמת רוצה לשאול אתכם בבית, מה דעתכם לגבי הדיון הבאמת מרתק הזה על הנושא של הוגנות מגדרית, ואנחנו מדברים גם לא בחלל ריק, אלא בהקשר של תגמול מוסדות אקדמיים בהתאם להוגנות המגדרית הזאת. ראינו את התגובות שלכם עד עכשיו, המשיכו לכתוב ולהגיב לנו, זה באמת באמת מעניין. רבותיי, יש למישהו עדפה, מישהו רוצה להתחיל או שאני אעשה ככה... מה שאתה רוצה. נהדר, אז אתם יודעים מה, אני אתחיל איתך גל, ניתן לך באמת עוד פעם את זכות הדיבור ראשונה, 30 שניות אחרונות בהחלט. לצופים בבית, בבקשה. אוקיי, אז הנושא של ההוגנות המגדרית הוא בטח שלא העדפה של נשים על פני גברים. הנושא הוא לתת את הזכות השווה לאישה לעומת הגבר, כי פשוט זה לא קורה היום. והנתונים מספרים שזה המצב היום. המצב הוא שאנשים, אם תרצה או לא תרצה, מופלות לרעה לעומת הגברים. תודה רבה לך גל. אמיר, אני רוצה לתת לך גם 30 שניות אחרונות בהחלט. בבקשה. כן, בסך הכל אנחנו ראינו פה גישה שמאלנית, פרוגרסיבית, טיפוסית של כפייה על מוסדות אקדמיים או על עסקים במטרה לקדם את הערכים שלהם. אנחנו אומרים בצורה מאוד פשוטה, לא צריך לכפות שום דבר באמצעות חוק. המוסדות האקדמיים, אם הם ירצו לקדם נשים לבריאות, כל אחד, דרך אגב, יעשה כהבנתו. עם הכספים שלו, דרך אגב, הם כספי מיסים, ולכן צריך להיזהר, אבל אנחנו רוצים, בסופו של דבר, הוגנות אמיתית. תודה לך, אמיר, ותודה לך שוב, גל, שהייתם איתנו. באמת שוב, דיון ממש, ממש מרתק. אתם בבית מוזמנים להמשיך ולשלוח לנו תגובות לגבי הנושא הזה, ולהגיד מה דעתכם. אנחנו רוצים עוד הפעם להפסקה קצרצרה, מיד אחרי הנושא האחרון שלנו, נושא מאוד אקטואלי ומאוד מאוד סוער, פתיחת הלימודים בערים האדומות. הפסקה קצרה, כבר חוזרים. חזרתם אלינו תוכנית האימות, אנחנו עם האימות השלישי והאחרון שלנו להיום, כאן בגן הפעמון בירושלים. כפי שהזכרנו קודם, האימות האחרון שלנו להיום יעסוק בנושא מאוד מאוד סוער ומאוד רלוונטי, פתיחת הלימודים בערים האדומות. כולנו רואים כמה המצב הולך ומחמיר בחינת מגפת הקורונה, ואנחנו כמובן כבר שולחים מכאן איחולים של החלמה מהירה לחולים. ועכשיו אנחנו צריכים לשאול את השאלה, האם באמת צריך לפתוח את שנת הלימודים בערים האדומות, או שבאמת מדובר על סכנת נפשות ואסור לעשות את זה כרגע. כנסו כבר עכשיו לאתר ולאפליקציה ויערכו להצבעה. בואו נכיר את האורחים שלנו. שלום לך שחף. שלום, תודה שהזמנתם אותי. בשמחה, בשמחה. בוא תציג את עצמך לצופים בבית. אז אני שחף חיו, נשוי להורית, אבא לשני ילדים, דור ורון, בני 7 ו-5. אני איש עסקים, יש לנו חברת אבטחה שנקראת שחף אבטחה. נהדר, כן. שמחים שבאת להתארח אצלנו, מיד ניתן לך את רשות הדיבור. ושלום לך מיקי. שלום רב. בוא תציג את עצמך גם למי שלא מכיר בבית. דוקטור מיכאל דור, מיקי, רופא משפחה, מומחה בניהול מערכות בריאות, מרצה בכיר באריאל בתחום הזה,
לשעבר ראש חטיבת בתי החולים בהנהלת משרד הבריאות. זאת אומרת שנושא הצפיפות בתי חולים היה הבייבי שלי הרבה שם. קרוב ללבך, וגם אני מניח שגם יש לך הרבה מה להגיד בנושא של הקורונה, כמי שמתעסק עם בריאות הציבור כל כך הרבה שנים. אתה יודע מה, אני רוצה לתת לך להתחיל ולפתוח את דבריך ב-90 שניות ראשונות, לפנות אל הצופים בבית ולהסביר מה עמדתך בנוגע לנושא הזה של פתיחת הלימודים בערים האדומות. בבקשה. אתמול עברנו את האלף מתים, מאות חולים קשה, משהו, 130 ומשהו מונשמים, שחלק מהם לצערי לא יחזיקו מעמד. במצב הזה של אלף מתים, היינו כחברה צריכים לעשות כל דבר אפשרי כדי להציל חיים. כל דבר. זה אומר שאם צריך לבודד, צריך לבודד. זה אומר שאם צריך לסגור מקומות מועדים להדבקה, וזה במקום הראשון פה, זה החתונות, האולמות, וכל מקום שבו יושבים הרבה אנשים ביחד, שם צריך לפעול מיידית למנוע את ההדבקות האלה. אם לא נעשה את זה, המספרים יעלו. עכשיו אנחנו בסדרי גודל של בין 2,500 ל-3,000 נדבקים חדשים ליום. אלה מספרים מטורפים, אנחנו במקום הכי גרוע בעולם בתחום הזה, כמו שפעם התגיינו שאנחנו מצב טוב. אם אנחנו לא נעשה משהו מיידי, אנחנו נגרום למותם של אנשים. סגירת בתי ספר, זה כמובן אחד הדברים. אנחנו יודעים שנכון, בתי ספר, ודאי חברי יגיד את זה, הם המקום הפחות מועד להדבקה, אבל גם שם יש הדבקה, והילדים האלה חוזרים לבית שיש בו מבוגרים ומדביקים הלאה, גם שם הם צריכים להשתתף בנטל הזה של מניעת הידבקות. תודה לך, מיקי, תם זמנך, אבל מיד נשוב אליך על דאגה. שחף אותו הדבר, 90 שניות ראשונות להביע את עמדתך לצופים, בבקשה. תודה רבה, תודה גם למיקי, מכובדי. למעשה אני מדבר מארבעה כובעים. כובע ראשון, אני אבא לשני ילדים, אחד מהם עלה לכיתה א', כובע שני, איש עסקים, כובע שלישי, בן להורים, שאגב הם גילי 71, וכובע רביעי, אני אזרח במדינה. למעשה אנחנו, אני גר בחיפה, העיר שנחשבת כתומה, נכון להיום, ואנחנו, אני מזהה למעשה שבתי ספר הם המקום הכי טוב מבחינת הפיקוח והמעקב אחרי ההגעה של הילדים והדרך שלהם בכניסה מחוץ לבית ספר לתוך הבית ספר. ילדים שלא נמצאים בבתי ספר הם למעשה ילדים שמחפשים את עצמם, אם זה במסכים ואם זה בחוץ ואם זה במשחקים או אירועים וכדומה. למעשה ברגע שאין בתי ספר גם הכלכלה נפגעת, מאחר וההורים לא יכולים לצאת לעבודה, או שאם יוצאים לעבודה הם צריכים לקחת משמורת שעולה להם לא מעט כסף. ולמעשה יש פה שלושה פרמטרים מרכזיים. יש פה את הפרמטר הבריאותי, שללא ספק הוא חשוב, אני לא מקל בזה לרגע. יש את הבית החינוכי, שהילדים צריכים עדיין להישאר במערכות החינוך, הם צריכים עדיין לקבל את מה שהם אמורים לקבל, ואנחנו לא יודעים עד מתי הקורונה תישאר, הקורונה יכולה להישאר עוד הרבה מאוד זמן. והדבר השלישי, כמו שציינתי מקודם, זה העניין הכלכלי, שלמעשה אנחנו לא יכולים להשאיר את הדבר הזה כפי שהוא. ואני מזהה שמבחינתי כל עוד הילדים לא יגיעו לבתי הספר ויעצרו את זה גם בערים האדומות אגב, אנחנו נמצא בעיות אחרות שנצטרך להתבודד איתם. תודה, תודה לך שחף, תם זמנך לפתיחה. אני מיד אפנה אליך, אתה יודע מה, אולי באמת אני אפנה אליך את השאלה הראשונה, רק לפני כן אני רוצה באמת לפנות אליכם בבית ולהגיד לכם שאנחנו רוצים לדעת מה אתם חושבים. האורחים פה הגיעו לא על מנת לדבר רק אחד עם השני, הם רוצים לשכנע אתכם, ייכנסו כבר עכשיו לאתר ולאפליקציה, הצביעו והשפיעו. אז שחף, בכל זאת אחרי כל הפתיח הזה שאני מבין מאיפה הוא מגיע, אומר לך כאן מיקי, תשמע, מדובר פה על סכנת נפשות, אנחנו נמצאים כבר באזור של 3,000 נדבקים, מעל 1,000 נפטרים, ואתה יודע, גם בתור אבא אמרת את זה קודם, אתה לא חושש, אתה שולח את הילד שלך לבית הספר, הוא יכול להידבק, הוא יכול להגיע ולהדביק, לא משהו שמפחיד אותך? לא מפחיד אותי, ואני אגיד יותר מזה, דווקא אני, שיש לי הורים שמעל גיל 70, שגם הם נמצאים ברמת סיכון מסוימת, אני ראיתי את הבית ספר, הילד הגדול שלי עלה לכיתה א', אז אני נוכחתי לראות איך הבית ספר הזה מפקח על הנעשה, איך ילדים לא נכנסים איך שבא להם, אנחנו צריכים למלא הצהרות בריאות, ואני יודע גם מנתונים שראיתי, בסוף אני משדרים לי את הנתונים, זה לא שאני מנהל את הנתונים האלה, אני זיהיתי למעשה שהתחלואה היא הרבה פחות מגיעה מבתי הספר, זאת אומרת אחוז התחלואה הרבה יותר נמוך, ולכן ברגע שהבתי ספר לא יעבדו, גם בערים אדומות שעל זה אנחנו מדברים,
אז אנחנו למעשה יכולים לעשות פגיעה הרבה יותר עמוקה במרחב הכלכלי ובמרחב החינוכי של הילדים, וזה יכול לגרום לנו לצרות המשכיות, כי אנחנו גם לא יודעים למעשה האם זה הולך להימשך עוד חצי שנה, עוד שנה, עוד שנתיים, אז מה, כאילו שנתיים? זאת אומרת, להתחיל איזושהי שגרה ולתת לילדים ללמוד בבתי הספר, כן, בערים האדומות, אני לא יודע מה הגדרה לעיר אדומה, אני ניסיתי להבין את זה, אבל יש גם על זה ויכוחים, אני רואה. זה גם משתנה. זה משתנה, ועיר אדומה, אני נמצא בעיר כתומה, אז אני לא יודע, אולי בעוד שבוע אני עיר אדומה, אני באמת לא יודע, אני רק יודע להגיד שבסופו של דבר, גם בערים אדומות, אני לא מוצא איזושהי בעייתיות בזה שילדים ילכו ללמוד בבתי הספר. הבנתי, הבנתי אותך. שחף, אני רוצה לתת לך עכשיו, מיקי, את רשות הדיבור. אשמח שתגיב לדברים שאמר כאן שחף. רק לפני כן אני אעזוב אתכם לבד, כמו שאנחנו תמיד עושים, אתן לכם מספר דקות לבדכם. אתם בבית, תמשיכו להגיב לנו ותמשיכו גם לכתוב מה דעתכם. יש לכם ילדים שיחסו עכשיו לבתי הספר, מה אתם חושבים? גרים בעיר אדומה, גרים בעיר כתומה, צהובה, יש הרבה מאוד צבעים. מה אתם חושבים על הנושא? אז רבותיי, בבקשה, במה שלכם. אוקיי, אז תחילה בוא נתייחס לאזורים האדומים. הקביעה מהו אזור אדום, מה ירוק, נעשית על ידי מומחים על סמך עקרונות שאנשי המקצוע מכירים, זה מספר המקרים, ריכוז, גילאים, התפזרות, שרשראות הדבקה. זאת אומרת, אנשי המקצוע בזה יודעים. ופה אני הייתי רוצה לשים אצבע על הרעה החולה הכי גדולה בעיניי. כל מיני אנשים, מפוליטיקאים, חברי כנסת, שרים, עד לרב מכובד ביותר. מוצאים את עצמם, הם מתבטאים כאילו שהם יודעים. ואין דבר יותר גרוע מאשר אדם שמצהיר במלוא היוהרה לא ללמוד, לא להיבדק, לא צריך לבדיקות. איך אדם, איך להגיד את זה, מכובד, נותן אמירה שהמשמעות שלה סיכון חיי אדם. זה לא יתואר בעיניי. מי ישלם את המחיר של אנשים, אותם אנשי ישיבה או אחרים שימותו בגלל שלא ייבדקו? עכשיו לגבי ילדים, אכן הם נדבקים פחות, אבל הם כן מדבקים. ואנחנו מוכרחים להבין את זה כשאנחנו רוצים לתכנן. עכשיו, משק, אני ער לנושא הזה מאוד. לכן, אזורים ירוקים, צריך לעשות כל מאמץ לאפשר להם לתפקד, מבחינה משקית, לימודים, הכל. אזורים עמודים, האזורים האדומים, המועדים לפורענות, שמה חייבים לעשות את כל המאמץ, ושמה צריך להסביר לאנשים אין ברירה. ואם יש מישהו שחושב שהוא מבחינת ידע יודע יותר מכל הרופאים, ומבחינת, אני לא יודע, גם מחליט שהוא מצפצף על חוקי המדינה, הוא לא כפוף לחוקי המדינה, אני לא אתן פה שמות, אבל האנשים האלה, הם יהיו אחראים לתוצאות גרועות. אני מבין את זה לגמרי. יחד עם זאת, אני חושב שדווקא בערים האדומות, שבמידה ומחליטים ללכת על איזשהו סוג של סגר, כמובן שאם יש סגר כללי, אז זה סיפור אחר לגמרי, אבל עדיין הנושא של סגר בערים האדומות של בתי ספר, זה משהו שלמעשה יגרום, כמו שציינתי בתחילת דברי, יגרום בעצם לשרשרת של בעיות שיכולות להוליד בעיות שאנחנו לא רוצים להתמודד איתן. כמו שאמרתי, ואני חוזר על זה שוב, בעיות כלכליות כי ההורים לא יוכלו לצאת לעבודה. בעיות חינוכיות כי הילדים לא יוכלו לקבל את מה שהם אמורים לקבל, בסוף הם אמורים לקבל חינוך, והם לא יוכלו לקבל את זה. והדברים האלה הם למעשה דברים שאנחנו צריכים לשים עליהם גם את הדגש. בבתי ספר, דווקא שהם מפוקחים, ויש גם את שר החינוך, שאני שומע אותו לא מעט פעמים מתבטא בנושא, ויש מתווה ויש דברים מאוד ברורים, דווקא שם אני מרגיש מאוד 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 בטוח. יש המון דברים שקורים מסביב, כמו אירועים, חתונות אני רואה, כל מיני דברים מסביב, אני אגב יש לי המון עמיתים בעלי עסקים. היית עושה חתונות באזורים אדומים? לא, אבל אני מצטרק בבתי ספר, אני אומר, זה בתי הספר דווקא בגלל שהם מפוקחים, אז אני אומר, דווקא שם אני מרגיש מאוד בנוח, אני מרגיש שיש מי שמנהל את העניין הזה, מי שיודע להפריד בין מחוץ לבית ספר לתוך הבית ספר, וזה משהו שמרגיע אותי, זה מרגיע אותי. בפתח תקווה, גננת, שאחר כך כשהספידו אותה, שמענו כמה הייתה נהדרת. הזהירה, וההורים שלחו ילדה עם קורונה, וילדה הדביקה את הגן ואת הגננת, והגננת מתה. אתם, אי אפשר להתעלם עד כמה זה חמור, כל הדבר הזה. ברור. אין אף אחד, אני לא חושב שמישהו מתעלם, גם לא אני. ובעיקר, הנושא הזה של החתונות, זה מטורף. שיש קבוצות שלמות, לצערי, בעדה החרדית בעיקר, גם ערבים, ששם חתונות הם מקום ההדבקה הגרוע ביותר. ופה גם אני חושב שהחברה החרדית צריכה לעשות דין וחשבון למה אצלם אחוז הנדבקים גדול ביותר.
זה צפיפות מגורים, זה עוני, זה עובדה שאנשים לא יוצאים לעבוד, אלא נכנסים לכיוון העוני, וזה התוצאה מזה, צפיפות דיור נוראית, הדבקה נוראית. בהחלט, זה מטורף. בהחלט, אבל אני חושב עוד פעם, לצד כל ההדבקות מסביב, אני חושב שנושא מערכת החינוך, עוד פעם, אם אנחנו ניתן לזה לשקוע, הילדים גם יאבדו את המומנטום, ואני חושב שהילדים צריכים שיהיה להם מסגרת. גם היום אנחנו יודעים שהגילים היותר מאוחרים, יש להם לימודים מרחוק, ויש להם לימודים בקפסולות. אז אני אומר עוד פעם, אם אנחנו נגרום לזה שהילדים, דווקא על אף שזה נורא מפוקח ונורא מנועל, אנחנו נגרום לילדים בגילי 6, 7, 8, 9, לפני כיתה ה' ו', אנחנו נגרום להם בעצם להישאר בבית, ואנחנו יודעים הרי שגם לא לכולם יש ציוד קצה כדי ללמוד מהבית, וגם אלה שיש להם ציוד קצה הם לא בדיוק לומדים כמו שצריך. אני חושב שגם הערך החינוכי פה מעבר לעניינים הכלכליים, הם ערכים שאנחנו צריכים לחשוב עליהם טוב טוב גם בערים האדומות. אני יודע ומודע שחודרים על ערים האדומות. ילד אחד שידביק בין אם את המורים או את הכיתה שלו בערים האדומות, זאת אומרת, מקומות שיודעים שמועדים לפולנות, זה לא יהיה שווה את הכל. לפי מה שהבנתי, לפי הנתונים שאני הבנתי, גם כשהיו מדביקים ונדבקים בבתי ספר, 80% לפי מה שאני שמעתי שהשר גלנט דיבר, הם למעשה לא הדביקו או לא נדבקו ברחבי בתי הספר. 80%, אתה שומע את עצמך. זה 20% כן. עדיין לעומת סיטואציות אחרות במקומות אחרים, זה נמוך. 20%, זה המון. זה חיי אדם. זה נמוך, ואני חושב שאנחנו יכולים בהחלט להרגיש רגועים ובטוחים להחזיר את הילדים לבתי הספר. כמעט באמת תם זמנכם לצערי, אנחנו באמת קצרים בזמן, בכל זאת אני רוצה אולי באמת להפנות אליך מיקי שאלה קצרצרה ואחרונה, באמת תנסה לענות לי בקצרה. אנחנו רואים שכל פעם אנחנו מנסים להגיע לפתרונות באמצעות סגרים כאלו ואחרים. עכשיו אנחנו רואים את זה בנושא שאנחנו מנסים אולי לעשות את זה בצורה מודולרית, בערים אדומות כן, בערים אחרות לא. ובכל זאת אולי נשאל את השאלה, אולי אנחנו צריכים ללמוד לחיות עם הנגיף הזה. אני קטונתי מלהיות דוקטור או פרופסור וכולי שמתעסק בנושא הבריאות, אבל בכל זאת סגרו לימודים בשנת הלימודים שעברה, אולי עכשיו ניתן צ'אנס לפתוח את הדברים? הייתה ארץ, שוודיה, שאמרה בוא נפתח, נגן על הקשישים, כי הם בסכנה. אחרי כ3-4 חודשים, שר הבריאות שם הודעה שזו הייתה טעות קולוסלית והתפטר. התפטר, לא יודע, עזבת לתפקיד. בסצנריו שאתה מתאר, פרשו של דבר, אלפי אנשים חולים ומאות מתים. הבנתי, זאת אומרת, זה לא מחזיק, אנחנו אין ברירה. עכשיו, השאלה הגדולה, גם שם שאל אותי, עוד דיברנו לפני כן, מה יהיה כשיהיה חיסון? אז כמובן, אנחנו מחכים לזה בחיליון עיניים. חיסון יקטין את התפוצה של המחלה, את כמות מקרי המוות. לצערי, אנחנו עוד לא רואים אותו באופק, אולי לקראת סוף השנה. דבר שני, אנחנו בכלל לא בטוחים שהחיסון יחזיק לאורך זמן. יש לאחרונה גם כמה מקרים שאותי ממש הפחידו מאוד, זה אנשים שכבר חלו בקורונה, והחלימו ונדבקו שוב, שזה בכלל מהדבר... מיקי, לצערי אנחנו באמת קצרים בזמן, ואנחנו כמובן נחכה ונצפה לחיסון שיגיע בעזרת השם בקרוב. בינתיים אני רוצה לתת לך 30 שניות אחרונות בהחלט לסכם את עצמך מול הצופים בבית, בבקשה. אני הייתי מבקש מכולם מה שכל החברים שלי חוזרים ואומרים. חברים, מסכה כל הזמן. מסכה וריחוק, אבל מסכה היא העיקר. אתה יודע, סיפור קצר ב-30 שניות. מצאו איזה ספר אמריקאי שסיפר 164 אנשים, והיה עם מסכה והם היו מסכה. הסתבר שהוא היה חולה. כמה מהמסופרים חלו? אפס. למסכה יש ערך אדיר. הבנתי. אכן באמת מאוד מאוד מרתק, ותודה לך שהתארחת אצלנו, תישאר כאן בינתיים כמובן. גם אתה שחף אותו הדבר, 30 שניות אחרונות בהחלט לצופים בבית, בבקשה. טוב, אז מה שאני אומר למעשה זה שבתי הספר, גם בערים האדומות, זה משהו שצריך להשאיר. בתי ספר זה ערך חינוכי חשוב, ערך כלכלי חשוב. נושא הבריאות הוא נושא חשוב לא פחות, אני לרגע לא מזלזל בזה, גם אף אחד מההורים לא מזלזלים בזה. יחד עם זאת, אנחנו צריכים להבין שיש מתווה מאוד חד וברור בבתי הספר, יש פיקוח מלא בבתי הספר, אני יכול להעיד על הבית ספר אצלנו, שאני מרגיש מאוד בנוח ובטוח לשלוח את הילד לשם. תודה רבה לך שחף ותודה לך מיקי, עוד הפעם שהתארחתם אצלנו. אנחנו סיימנו את העימות השלישי והאחרון שלנו להיום, וסיימנו עוד תוכנית של העימות. אנחנו מודים לכם שצפיתם עד כה, ומזמינים אתכם להמשיך להגיב ולכתוב לנו מה דעתכם לגבי שלושת הסוגיות שהיו עד כאן. בינתיים, להתראות.